Hey, Alone. We'll call it no G. Or I don't know. I don't know. I don't or, know. No. Or, or G. That's kind of a nice one. No, that's not a pam pam. למה עשית כל של פלוט אבל? איך אתה מזיע? למה הוא מזיע? זה גורם לך להזיע? מה אתם הולכו מהמיטה שלנו? זה מגעיל! רק אני אצלוטט את אלון? די, זה לא פה, הוא יודע איפה לגעתי, תהיה לי נעים! מקדש! מקדש! אוו! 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 א